השם לפרוע וישוע לנועם, מנחלה בת לעדי, ומיכאל בן חגייל, נמצא באטרוניה. קהילה. שושנה בייזר. שושנה בייזר. עליזה בת קהילה. עליזה בת קהילה. ובשם כל העם. שחר בן שושנה. שחר בן שושנה. שלום בן עזה. שלום בן עזה. עזה. ועזה בן מובד. עזה בת. מובד. מובד. בעזרת השם. אז הלילה, הלילה זה ההילולה של שמואל הנביא. אז אמרתי, אולי אתמול דיברנו על הרמח"ל, היום נשמע אם נדבר כמה דברים על שמואל הנביא. אז קודם כל, אנחנו לא, באמת אנחנו לא... לרפואת נינה בת תמר. אז אנחנו לא יכולים לתפוס את הגדולה של שמואל הנביא, זה בכלל כל הנביאים, כן, אפילו אחריהם, התנאים, המוראים, אנחנו לא יכולים לתפוס את הגודל של הקדושה שלהם, בוודאי שהוא הנביאים, אבל בין כל הנביאים, אז באמת שמואל הנביא, זה, אנחנו רואים בחז"ל שזה משהו מיוחד, שמשווים אותו למשה רבנו. אז אפשר להגיד את זה שזה מה שגמרא אומרת שמושקת בדורו כשמואל בדורו, זאת אומרת שזה לא דווקא שמואל, אלא הכוונה שכל המנהיגים של כל הדורות, כל אחד, צריך להתייחס אליהם בכבוד. אבל בכל אופן, אנחנו רואים במקומות אחרים שבאמת הגמרא משווה אותם, כן, משה ואהרון בכהנה ושמואל בקורא שמו. אז כן, אז אנחנו רואים שיש באמת איכות מיוחדת לשמואל הנביא. עכשיו, כמובן שיש הרבה דברים שאנחנו לא יכולים לתפוס אותם, אבל משהו קטן שאנחנו כן יכולים לתפוס, זה הנקודה הזאת, מה שאנחנו יודעים, שהוא לא רוצה ליהנות משל אחרים. שמואל הנביא זה הדוגמה של חז"ל, למי שלא רוצה ליהנות משל אחרים, שכל מקום שהוא היה הולך, היה לוקח איתו אוהל, לא צריך לבקש טובות מאף אחד, לא צריך לבקש מאף אחד שיעשה לו הכנסת אורחים, יש לו את כל מה שהוא צריך, לוקח על החמור שלו את מה שהוא צריך, לא צריך לבקש טובות מאף אחד. עכשיו, דבר אחד זה בתור סיפור, או ללמוד מזה מוסר לעצמנו, זה דבר אחד. עכשיו, שמעתי, סגולה מעניינת, אחד החברים שלי שלמדתי איתם בישיבת בית-אל, לא יודע מה המקור של הסגולה הזאת, אבל ככה הוא אמר לי. הוא אמר לי שמי שצריך ישועה, אז הוא הולך לקבר של שמואל הנביא, ועושה שם הסעודה לעילוי נשמתו. עכשיו, שמואל הנביא הרי לא רוצה ליהנות משל אחרים, אז כביכול כדי לא ליהנות מהסעודה שהוא עשה לעילוי נשמתו, אז הוא חייב כביכול חייב לתת לו, לעזור לו שיהיה לו את הישועה שלו, מה שהוא צריך. אז זה נקודה אחת. הוא קבור לאבית שמש? לא. זה דן. הוא אלא נביא כאן ברמות למעלה. כן, רמות. אז זה סגולה מעניינת, עכשיו חוץ מזה, עכשיו תראו איזה יופי, את אותו רעיון, מה שאנחנו רואים בגשמיות, תמיד אני אומר, בעניינים האלה של הקבלה, שרוצים להבין איזה מושג מהקבלה, אז צריך להבין את הדבר בגשמיות, ואז מתוך זה אנחנו יכולים להבין, לראות את הרוחניות של זה. אז תראו איך שזה מסתדר יפה בנקודה של הרוחניות. אז יש לנו את הברכה של הצדיקים, נכון? על הצדיקים. אז כתוב שמה, יש לי הרבה סידורים שזה מופיע, זו כוונה שהאריז"ל כותב בשאר הכוונות, שאנחנו אומרים, שים חלקנו עמהם, מה הכוונה? אז אומר האריז"ל שבן אדם שהוא חוטא, אז הוא מאבד את הלבושים של הנשמה שלו. והלבושים האלה, הקדוש ברוך הוא לוקח אותם ונותן אותם לצדיקים. כתוב שיכין רשע, אלבש צדיק. אז הוא נותן אותם לצדיקים. יש הרבה מה להעריך להבין את המהלך הזה, למה זה ככה, אבל... אז אומר האריז"ל, אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא לאיזה צדיקים זה ילך, המלבוש הזה. יש לנו לבושים שאנחנו עשינו, אז עכשיו אין צדיק טוב אשר יעשה טוב ולא יחטא, אז כל אחד יש לו איזשהו נקודות שהוא נופל בהן. ברגע שבן אדם היה לו נפילה, אז המלבושים, מה שהיה שם, אנחנו לא מבינים בדיוק איזה עובד, כן, איזה חדר הלבשה רוחני כזה, מה זה הלבושים האלה של הנשמה, בכל אופן, יש מושג כזה לבושים של הנשמה, וכשברגע שבן אדם נופל, אז עד שהוא חוזר בתשובה, יכול להיות שהוא יאבד את הלבושים האלה, יקחו לו את הלבושים האלה, ייתנו את זה למישהו אחר. אחר כך הוא יבוא לשמיים, הוא יגיד איפה המצוות האלה שעשיתו, אמרו לו, שם הנפילה הזאת שהייתה לך, אז קיבלת, זה לא עונש, אבל ככה זה עובד, זה המערכת. אז אומר האריז"ל, אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן את הלבושים שלנו לכאלה צדיקים כמו שהוא אל הנביא, שלא רוצים ליהנות ממה שלא שלהם. עכשיו, מה קורה ברוחניות? אז הצדיק הוא מקבל עכשיו
איזה מלבושים של איזה מסכן אחד שנפל. אז אם הוא לא רוצה ליהנות משל אחרים, אז מה הוא עושה עם זה? שומר את זה. שהמסכן הזה יחזור בתשובה, המסכן הזה זה אנחנו, כן? שאנחנו נחזור בתשובה, אז הצדיקים האלה יכולים להחזיר לנו את המלבושים האלה. אז אומר האריז"ל, זה מה שאנחנו צריכים לכוון, כשאנחנו אומרים שים חלקנו עמהם, הכוונה שים חלקנו, זאת אומרת הלבושים שלנו עמהם, עם הצדיקים האלה שלא רוצים ליהנות משל אחרים, כדי שמתי שאנחנו נתחזק, נחזור בתשובה, שיחזירו לנו את זה. בסדר? אז מה הנקודה פה? שאנחנו רואים שהאיכות הזאת של שמואל הנביא, שהוא סיגל לעצמו בזמן החיים שלו, שלא רוצה ליהנות משל אחרים, זה לא רק לעולם הזה. אלא דברים כאלה שבן אדם הוא ככה, זה הרי חסידות, כן? זה לא מעיקר הדין. הגמרא אומרת, אתה רוצה ליהנות, ייהנה כאלישע. זה לא, זה, אין פה בעיה ליהנות כאלישע. אלישע, הנביא שהוא נהנה מהכנסת דרכים, הוא היה צדיק גמור, כן? מותר לנו. שמואל הנביא היה לו מידת כזאת, מידה כזאת של חסידות שהוא התחזק בה ועבד בה. אז אנחנו רואים שזה נשאר גם לאחרי 120, גם אחרי שבן אדם הולך לגן עדן, המידות, מה שבן אדם זכה לעבוד עליהם ולתקן אותם, הוא שומר את זה, וזה גם אותו דבר, פועל גם כן ברוחניות בעולם הבא שלנו. אבל זה לא שורש של גאווה, כי אני לא רוצה ליהנות מאף אחד. תראה, כל דבר יכול לבוא גם מגאווה. זה יכול לבוא גם מגאווה, אם בן אדם... אדם לא רוצה ליהנות. בסדר, יש פה, אתה צודק שזה... כאילו אנחנו... אתה צודק שאני... נחידה. לא, בסדר, אתה שואל טוב. היה לי פעם שאלה כזאת לגבי עניין של הלכות צדקה. היה לי תקופה שאני הסתפקתי, רצו לתת לי כסף של צדקה, ואני הסתפקתי אם אני מותר לקחת את הצדקה או אסור לקחת את הצדקה. אז יש רעיון לכאן ולכאן, זאת אומרת במצבים מסוימים. ואני חשבתי על יש משנה שאומרת שמי שצריך לקחת והוא לא לוקח, אז בסוף הוא נהיה עשיר. אני חשבתי על הגמרא הזאת, והרב שלמדתי אצלו, הרב אביחי, או השיבה של בית אל, אז הוא אמר לי, יש גם צד אחר, יש גם צד שכתוב שמי שצריך לקחת והוא לא לוקח, אז הרי זה כשופך דמים. אז השאלה, איפה בן אדם אוחז, כן? אז גם כן זה קצת עונה לך, כן? זאת אומרת, איפה בדיוק הקו עובר של החסידות, שזה... בן אדם צריך לדעת את המקום שלו, אם זה נעשה באמת בכוונה טובה ולשם שמיים ואין מזה שום דבר גרוע, בסדר, דבר אחד. אבל לפעמים זה, כמו שאתה אומר, זה הופך להיות גאווה, זה הופך להיות... פעם אחת שאלתי, לא אני שאלתי, מישהו שלמדתי איתו, שאל את הרב שלמדנו איתו, זה היה הרב איתמר פרלמן. אמר לו, אולי אנחנו צריכים להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי, להיכנס לאיזה מערה, ללמוד שם התורה, לא זה. אז הוא אמר ששאלו את השאלה הזאת את הרב אשלה, הוא היה תלמיד של הרב ברוך שלום אשלה. הוא אמר ששאלו את השאלה הזאת את הרב אשלה, אז הוא ענה, אתה יכול לברוח למערה, אבל מהגאווה שיהיה לך במערה אתה לא יכול לברוח. בכל אופן, הנקודה בקשר לשמואל הנביא, ובאופן כללי כל היוצאים של הצדיקים, אז דבר אחד זה ככה לקרוא מה שאותו צדיק כתב, או ללכת לציון שלו, או להדליק נונר, או לתת צדקה לעילוי נשמתו, להתחבר, לכוון להתחבר עם הצדיק שההילולה שלו זה באותו יום, זה דבר אחד. אבל דבר שני, זה גם ביוצר של אנשים, לא רק דווקא צדיקים, זה לקחת אחד מהמידות, משהו שאנחנו יכולים לתפוס מהמידה של אותו צדיק, של אותו אדם שזה היום הפטירה שלו, ולהשתדל, להתחזק בזה, כן? זאת אומרת, יש אותו מידה, מה שצדיקים האלה עבדו עליו, אז ביוצר שלהם, אז יש סייעתא דשמיא לתפוס משהו מאותה מידה, להתחזק באותה מידה. אז בסדר, אנחנו לא יכולים אולי להיות שמואל הנביא, אבל משהו להתחזק בכיוון הזה, להסתכל על זה וככה לעשות איזשהו צעד לכיוון, זה גם כן משהו. אנחנו גם כן תופסים את ה... כמו לעלות על הגל הזה. יש איזשהו, כן, כל יוסף כזה, כל הילולה כזאת, זה איזשהו גל רוחני שאנחנו יכולים להשתמש בו בשביל להתעלות בעבודת השם שלנו. אז בעזרת השם שהזכות של שמואל הנביא יעמוד לנו ולכל עם ישראל בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים, ובעזרת השם שיהיה ישועות לכולנו, אמן כן יהי רצון.